שדה ושלשה אחת. אנחנו רוצים להגיד ערב טוב ושלום למאמן מכבי תל אביב, דיוויד בלאט. אהלן דיוויד. אהלן, ערב טוב. ערב מצוין, איך אתה מתרשם עד עכשיו מהמחצית הראשונה? משחק מעניין, הקבוצות היו לא מעט בלחץ בתחילת המשחק, אבל עם הזמן הצליחו להשתחרר, ואנחנו רואים הרבה זריקות משלוש והרבה יכולת אישית, מעט inside game ומעט מלאכים שלמים, אבל זה מאוד מאפיין משחק מהסוג הזה. דיוויד, ומה אתה חושש יותר כשאתה רואה את שתי הקבוצות? מהעומק של ריאל מדריד, או מהעובדה שאתה יודע, יעמוד מולך מאמן כמו פסיץ' שהוא שועל קרבות ותיק ולקח גם פיינל פורים וגם אליפויות עולם? קודם כל לא מפחד משום דבר, אבל אני יכול להגיד לך שבהחלט העובדה של ריאל מדריד, לריאל מדריד יש סגל מאוד מאוד עמוק, וגם משחקים היום בלי סרחיו רודריגס, שהוא אולי הדיפרנס מייקר בקבוצה הזאת, בגלל היכולת שלו לשחק בסגנון קצת שונה ממה שאנחנו רואים את ריאל היום. בלעדיו הם קבוצה שבעיקר מסתמכת על half court game ועל הכלייה משלוש ועל הכוח שיש לה בפנים. איתו הם יכולים לרוץ הרבה יותר למתפרצות, הוא יכול גם לשחרר קלעים בגלל היכולת חדירה שלו והיכולת מסירה שלו, והוא עושה את המשחק הרבה יותר קל לכולם. בהתאם להרכב של הקבוצה שלך, עם מי יש לכם מאצ'אפ יותר טוב, לא רק על פי המחצית הראשונה הזו, אלא בכלל? זה לא תלוי, אם זה עם או בלי רודריגס, עוד פעם. בוא נצא מנקודת הנחה שרודריגס משחק בפיינל פור, עד כמה זה מתאים או לא מתאים? אנחנו היום קצרים יותר, אז אנחנו, לנו יותר טוב עם סגל קצת יותר קצר. אבל בכל מקרה זה שתי קבוצות טובות, חזקות. שתיים מהקבוצות היותר טובות בליגה הספרדית, ושתיים מהקבוצות שלפחות מאז הטופ 16 מהחזקות שיש ביורוליג. דיוויד, איך אתה מתכוון בחודש הקרוב, אתה יודע, לצמצם את הפער הזה מבחינת האינטנסיביות של הליגה הספרדית, מהעובדה שהקבוצות הליגה הספרדית עובדות הרבה יותר אינטנסיביות מבחינת הליגה, לפעמים גם שני משחקים בשבוע, לבין העובדה שאתם, מה שנקרא, אין לכם בדיוק כרגע על מה לשחק עד הפלי אוף? לכן אנחנו צריכים להיות עוד יותר מרוכזים, אנחנו צריכים להתאמן כמה שיותר קשה, או בוא נגיד כמה שאפשר להתאמן קשה. אני חושב שהליגה שלנו אין לה מה להתבייש, יש קבוצות גם טובות ומספיק טובות בשבילנו לשחק ולהתאמן כמו שצריך. רצינו מאוד לעשות משחק או אפילו שניים בחול, אבל לאור המגבלות שיש במערכת הצפופה במשחקים בזמן הקרוב, יכול מאוד להיות שזה יהיה קשה למדי. הכי חשוב זה איך נעבוד ביום יום, ושכולם יישארו בריאים ושלמים עד הפיינל פור. אוקיי, דיוויד, אנחנו כמוך נמשיך כמובן ונעקוב ונשדר את המשחק הזה עבורך ועבור שאר הצופים. אנחנו ננסה לדבר איתך בהמשך ברשותך, אם וכאשר תהיה לנו איזושהי זוכה ברורה במשחק הזה וזוכה בכרטיס האחרון לפיינל פור. תודה בינתיים, דיוויד. תודה לכם, תהנו.